איך אפשר להגדיר את המצב הביטחוני העכשווי? פשוט מאוד, בשתי מילים ידועות, זבוב הזבל. יש זבוב שגר בזבל, אבל הוא מטריד בני אדם, מטריד בעלי חיים, מטריד את הסוס, הסוס מגרש אותו בזנבו. זה לא נמר שמתנפל על הסוס. הערבים הם אפס אפסים. אז הם דיכאו עכשיו כמה יהודים, זרקו כמה אבנים על יהודים, ירו רקטות שרובן לא הגיעו ליהודן, גם הרגו לצערנו כמה אנשים, אבל זה זבוב הזבל. הטרור העולמי אין לו כוח, הוא לא מסוגל לשנות מפה פוליטית. כל מה שהוא מסוגל לעשות זה לנדנד. ולכן, מי שנכנע לנדנד, בוכה, מתמלל, מתפחד, אז הוא משחק בידו של זבוב הזה. לפעמים מרוב נדנודים אדם מוכן לוותר. איך אדם נכנע להפרדה של הזבוב? התקשורת מתרגשת, מארגנים אספות מחאה, בוכים בלוויה, מתלוננים איפה הממשלה, למה הצבא שלנו לא עושה כלום. אמר לי חבר היום בבוקר התפילה, אמור לרבנים הראשיים שיורו לראש הממשלה שייתן הוראה למשטרה לפתוח באש. טעות. נגד נמר יורים, הזבובים לא יורים. אנו במלחמה, גם אם זה מלחמה נגד הזבוב, במלחמה כתוב בתורה שאסור להיות ירא ואכזבה. במלחמה צריך עוד גבורה. לכן הוא מתרגש מזבוב הזבל. מה הוא כבר יכול לעשות? יכול להרוג אנשים. ידוע לו. זה לא חידוש. מאז התחלת הציונות, 180 שנה, ערבים הרגו לנו במלחמה ובטרור 21,000 אנשים. כלומר, יום אחד באושוויץ. כלומר, 3 ימי עישון. בידוע עישון בארץ, 8,000 מתים לשנה, מתוכם 1,600 עישון סביר. כלומר, אבא מעשן ואימא מתה בסרטן, בלשון, בשפתיים. ודאי שכל אדם שנהרג, ליבנו שותת דם. המשפחה בוכה, כל עם ישראל בוכה, כי כולנו משפחה אחת. אבל לא לקרוא לזה טרגדיה לאומית. מישהו באמת רימה את עצמו שהערבים פתאום הפכו לצדיקים? מישהו שכח
על הגויים אשר פיהם דיבר שב ימינם ימית שקר. זה, נו וזה. אז הוא ירר מאות רקטות. אבל אם צה"ל רוצה, בפצצה אחת, הוא מחסל כל חבל עזה. נכון, התפרעו פה ושם. אם צה"ל רוצה, בפצצת גז מדמיע אחת, הוא מפזר את כולם. למה צה"ל לא רוצה? שיקולים מדיניים. אין פה לא מקום לדון עם השיקולים המדיניים, נכונים או לא, וכמה יש להתחשב ארצות הברית. כל בעל שכל מבין שאי אפשר לגמרי לא להתחשב בהם. הם מוכרים לנו נשק. הם משמשים פריז לפני איראן. זה יותר טוב מאשר נצטרך אנחנו להילחם באיראן. ולכן יצא קצת ענווה. לא כל אחד יודע את הכל. לא כל אחד ראש ממשלה, לא כל אחד רמטכ"ל, לא כל אחד מפקד המשטרה. צריך זהירות, צריך להגיד בהדרגה ובהבלגה. כי בינתיים, עד שיבוא משיח, אנחנו עדיין צריכים את הקהילה הבינלאומית. מאז קום המדינה רוקנים קרים. ראש הממשלה שלנו רקם הרבה קשיים. יש אומרים, הערבים אף פעם לא התפרעו כל כך הרבה. לפני קום המדינה התפרעו פי עשר. יש אומרים מאז קום המדינה, לא יכול להיות. אז מה? אז מה? לפי מידע מודיעיני, שבגלל שהם חושבים שאם אין לנו מדינה, אין לנו ממשלה, אז לא נוכל להגיד איזה זבוב נזיון. בגלל שאין לנו ממשלה, אנחנו לא יודעים איזה חוק. אדרבה, הזכרנו, המון לא נורמלי, שזה קידוש השם גדול משהו. זה חילול אללה, אבל זה קידוש. חזקאל הנביא למדבר. חילול השם הגדול הוא קם ישראל בגלות. לא עם השם, לא בארץ השם. קם הוא מדוכא ומסכן. אם עם ישראל בונה את הארץ, זה קידוש השם הגדול. קיבוץ גלות, קידוש השם הגדול. מדינת ישראל, קידוש השם הגדול. צה"ל שמנצח, קידוש השם. וכל הכלכלה הישראלית, וכל מה זה מציג זה מגביל את קידוש השם. ובזה הם מודיעים קבל עם ועדה. הפסד. ובשבילם זה ביזיון שיש לנו ביזיון. ג'יהאד. לכבוש כל העולם. הגיעו עד רוסיה, תור רוסיה, הרוסים דפו. הגיעו לספרד, כבשו חצי ספרד. הגיעו לצרפת, שרל מרטל ושנת 1932 בעיר פואטיה דחאו. אבל הם כבשו הרבה. ודיתם, היהודי הקטן הבזוי, הוא מעז לכבוש. באמצע האימפריה הערבית, מדינות מסביב, 350 מיליון, ערבים בעולם, 1.3 מיליארד, הם לא מצליחים להתגבר
התלותי כזה. ניסו מלחמת השחרור, נכשל. מלחמת שש דמים, נכשל. מלחמת יום הכיפורים, נכשל. מאז הם לא מנסים. הם זבו זבל, ערבי. אז כל מה שהם יכולים לעשות זה טרור. אנחנו 180 שנה מושיטים להם יד לשלום. לא הסכימו, היינו מרימים את המקום. אבל 400 שנה הם תקועים, לא מתפתחים מבחינה מדעית, לא כלכלית, לא מדינית, גם לא דתית. אתם כאן על פילוסוף ערבי ועובדת ערבית. הרמב״ם מביא, אם אמרו שהיא נתינה על פרבי ועוד, כלום. הם דורכים על המקום 400 שנה. אנחנו לא שמים אותם. אבל הם מתעקשים. לכן אנא להתכונן את השנאה הערבית לא תחדל, כשנאת הערבים מסביב לא תחדל, כשנאת הערבים פה בארץ לא תחדל. יש ארגון עולמי נגד גזענות ושנאה. Again, anti-Semitism, racism. This is Madad anti-Semitism. כדור הארץ, 2 מיליארד, 2 מיליארד קילוטון, 4 מיליארד דמים. המדינה עם הכי הרבה אנטישמיות, 97% יהודה ושומרון. אז מישהו פה נעים לחשוב שהם חזרו בתשובה? הם יושבים בשקט. יש לנו כזה, ולכן להרוג פנימים במקרה. אבל חייבים לראות. אתה כדוד ברוך הוא יוצא, מוציא. אמר לי חבר, נסעתי בערבי, חטפתי אבן מערבי. היה נראה. אמרתי, חבר ראי. אמרתי לו, אתה מעדיף לחטוף אבן מערבי או חתן? אמר, מה? זה זה או זה? כן, זה זה או... מה מונע מבחורה חילונית להתרתן עם בחור ערבי שלומד באוניברסיטה, מסכים, נחמד, אפילו קוראים לו לפעמים להיות. היא אפילו לא יודעת להיות, אז היא מתרתמת. בזכות הטרור, נישואי תערובת נחסמים. מישהו אמר, זה נס שמדינת ישראל היא באזור ערבי ולא בסקנדינביה. אם היה בסקנדינביה, אוי ואבוי מה היה קורה פה. כל הספרדים היו נהפכים ללבנים מרוב נישואי תערובת. זה נס. הטרור חוסם נישואי תערובת. פעם אמרתי, התנפל עלייך הבת, וחוץ לארץ התבוללו. מאז השואה התבוללו 6 מיליון. במדינת ניו יורק 50% נישואי תערובת.
בצרפת 85%. הוא אומר, גם בארץ יש איזה את הרוב. אמרתי לה, כמה? אמרתי לו, 0.04. הוא אומר, זה לא משנה, המספר משנה העיקרון. לא יודע. ויש עוד, יש לחץ בינלאומי עלינו מאז מלחמת ששת הימים, כלומר יותר מ-50 שנצא, זה לא שלנו, אתם כובשים, אנחנו המדינה היחידה במדינות הנורמליות היא שטחים חדשים על פי החוק הזה. זה לא בדיוק מדינת ישראל. תחליט. או שאתם נותנים להם זכויות אזרחיות, כמו כל הישראלים, או שאתם נותנים להם את הארץ הזאת, אבל אתם לא יכולים להחזיק אנשים כתת אזרחים. וכמובן. ראשי המדינה לא מעיזים לומר להם זה שלנו, אלא מה הם אומרים? נכון, נכון, אנחנו מתאבדים בזה, זה בטיחות. פוליטיקאי אומרים אחד לומר זה בטיחות, בסוף אומרים נו, ואז בגלל טרור אז זה יורד. כל פעם יש לחץ, שני מדינות יורדים בגלל טרור. הייתי רוצים, אין לנו. זה נס, הטרור הערבי. לפחות שיש יותר טרור, יש יותר טרור. הצלמים נושאו את הערבי יותר, ואולי הם מעודדים טרור. זה רעיון לא טוב. אף על פי, שעשינו מוסר ערבי, הם כאילו ערבים, מעוררים טרור, ואז חד, צד, יכול להיות את זה. אבל זה כבר לא הנושא שלי. אם כן, בסיכום. אל תפחד. אז זה, אני מזכיר, שפעם הכנענים עבדו ובעל זוג, האל שלהם היה זוג. גלו להם רצון מלאם. אדם זה, אדם האל שלו זה אריה. אריה צריך לתפוס אריה, לשים את אריה. זה מיוחד. קופסה בגלל חורית. נינחה, פותח את הקופסה, וחד דלע על למס על המדיעה. זאת אומרת, יש לו אל כיס. זה נקרא לייט. עובד עבודה זרה לייט, אליו לייט. וכיוון שנאמר, והלכת בדרכיו, נכון, הוא עקור את הרכב, מה הוא זמין? הגיע אתם. לכן, הם ממשיכים במסורת של הכנענים להיות זמין. לא, זה לא טוב. כי אז אני מודה של צאצאי הכנענים. לא, לא. בדיחה בעל זה, לא לקחת לזה, להביא שתגובות, משטרה וצבא, צריכים להיות במידה, זה מסובך. גם מבחינה בינלאומית, גם פה בארץ. העם היושב בצפון לא יודעים. אלא אם זה נלחם על בלי דוררה, הוא בעד. זה לא כל כך פשוט להבין את זה. אתה רוצה להרוג את כל הערבים. מה אתה רוצה להרוג את כל הערבים בעזה? אתה רוצה להיכנס לעזה? כי צריך לצאת. זה לא פשוט. גם מבחינתם. בהשכלה, גם לא יכולים לעשות חוץ מלהתפלל 18. א', לחזק כוחות של צה"ל, כל כוחות הביטחון,
Ve, yok, böyle özür dilerim. Böyle öyle yıkanıyorum. Ben hiç daha da ötkaçmıyorum. הנה, היו מבחינים כאלה. כולם היו בורחים מארץ ישראל בזמן יהושע ושופטים. זה היה פה המצב. 400 שנה. ולא בחו. עשו תשובה. עוד תשובה מאוד. אם היו בכיינים כאלה, לא היו מקימים פה את היישוב. תבין מה קרה? מהתחלת הציונות תפס מבית, עד קום המדינה, מה היהודים ספרו פה, ולא בכל, לא בכל, עם שיר, עם שיר. כל הזמן, לא היה לנו צבא, לכן אנא, לא להיות בכיין, אבל בשביל זה באופנה, אבל זה מה שהם רוצים. עזבו. אם הוא רואה שזה, זה מודד את זה. אם הוא רואה שאתה אומר, הממשלה הזאת לא שווה, עזבו ושפק ידיו ראשון קודם. אם אתה אומר, המשטרה לא סכנית, מאוד אתה יכול לומר. אנחנו חברים של הערבים בלוד, והם חיים. עוד, עוד. תגידו ביטויים כאלה. אנחנו עושים הקטנה, הם סביר השם, עזבו, אבל עזבו, אני זוכר. מלחמת עיניים. משה דיין, זה מלחמת ששת הימים. ערבים, אנחנו נמלא את ארץ ישראל כמו זבובים, אמר משה דיין. יש לנו פריץ נגד זה, וכן הלאה. כן. עם ערבי, זורק על ערבי. זה אתה שואל שאלות נקודתיות שדיברנו. אם זה פיקוח נפש, תגיד. אתה שואל למה השוטר עושה את זה? תרשום את המספר של השוטר, תדבר. מה אתה רוצה? זה לא בטוח. נכנסו לכפר התימנים, לבית. הערבים נתפרו באוכל, תוך חצי דקה באה המשטרה וזרקה את כולם. יש שיקולים, כי שם אין חלבים. לא, שם אין צלמים, צלמים זרים. אבל פה הכל מלא צלמים. אני לא יודע, אתה שואל אותי כאילו אני שוטר, אני לא שוטר. אני שופט. מה? אז מה אתה? להפסיק להתאמן, לתת בהם אמון. אתם עושים כמיטב יותר. לא מוציא לכם דברים. שתגמור ללמוד בישיבה, תלך למשפחה. תאמר לו, תלך. אתה לא יודע סודות מדיניים, אפילו בכנסת, אפילו בממשלה הכל לא קוראים, אלא קבינט, אנשים צריכים. על מה שלא ידעתי, לא יודע. זה נכון, אתם לא יודעים. אבל בתוך תזכור, מי שהקים את המדינה, זה לא יודע. רוב צה"ל, זה לא יודע. רוב הקצינים הגבוהים בצה"ל, זה לא דתי. אז לא, לא, לא עכשיו, כי בגלל שאנחנו דתיים,
אנחנו יותר טוב מבין אדם. צריך להוריד את העם הדתיים. לא חייב להיות שיש להם סיכוי לא דתי. אבל אני לא יודע מה השיקול. אני לא יודע מה מעניין. אז אם אתה אומר לא יודע, לא יודע, אז לא תעשי כלום. אני נותן אמון. לא רוצים, לא נותן אמון. יש בחירות, תחליט. אז אנשים ניסיתי, זה לא עולה. זה בעיה. אני מודה. היו שם מיליונים, מיליונים, לא יודע, עשרות מיליונים של הערבים. מיליונים, מיליונים. זה לא אותו דבר. פה אנחנו לא קוראים. כולם פעם, אהוד ברק אמר, גם ילדיר, זה הרבה יותר טוב. מישהו אמר לו, אתה מלבד, יהודה בקומרון, הוא ענה, כן. אמר לו, אל תשתמשו לו, זה מילה דבר. זה לא אותו דבר. מבחינת, זה לא אותו דבר. המספרי, זה לא אותו דבר. מבחינת המאמר. אנחנו חזרנו לזה. לא אותו דבר. אני לא אמרתי לו להילחם לי לבחור. אני אמרתי לו להילחם. הרי אמרתי לשמות. הלך, הלך, לא, זה מקל פלסטי עם ריבוע שעובדים. מה? תרבד? תגיד, תרבד זה לאכול. מה? לכן אני מבין למה לא מחסלים, כי אתם לא מבינים את המילה. אז זה, ועוד מדברים. כי לא, לא היינו מעוניינים. גם אם ניכנס לעזה, אנחנו לא מעוניינים. מסיבות רבות. לא בגלל הכל. אבל יש גם סיבים מיוחדים. שאנחנו לא מכירים אותם. אמרנו, רק הקבינט המצומצם הזה. אתה לא יודע מה המדיקה. אתה לא יודע מה איראני עושה. אתה לא יודע. זה בעיה פה, כל אחד הרמטכ"ל. אבל אני רואה, יש בזה סיבה. ואתה רוצה פה מקום כזה. מערב. ואתה רוצה להרגיע אותי. אבל אני שקרן. שקרן שקט. צריך להרגיע אותי. הרי זה לא יהיה. מה אתה רוצה? זה ימשיך? אתה חושב שאם נראה בהם הם לא יכולים? במדינות ערב לא. איפה אתה חי? הוא חי פה בישראל. ישר ישראל. חשבנו עליך כבר שתהיה שר המלחמה. אתה מאכזב. כן. לא לשאול אותם השאלות עוד פעם. איך אתה יודע? אתה אומר, אם לא נאמר ביקורת, שום דבר לא יזיק. בקיצור, ודאי יש מצוות כזאת, ביקורת כזאת, אבל א', צריך לומר אמת,
אם אתה מערבב בתוכך האמת לא אמת, הכל הלך. בית, תמיד תוכך צריך לשקול האם זה יועיל או זה לא יועיל. אחד אמר לי, אמרתי לאשתי שהבגדים שלו לא צריכים. צעקה עליי, ולבשה בגדים עוד פחות כדי לצלם. זה לא תמיד הולך. האם יש בדור מי שיודע להוכיח? הרב סידה יהיה לדור. ובספר ריחות ציבור, כל הכבוד לממשלה, ביקורת על הממשלה. הרב סידה אמר, יהודה ושומרון, יהודה ושומרון, יהודה ושומרון. עכשיו, מיד, הכל. הייתה הפגנה בתל אביב. 400,000 נגד יהודה ושומרון, אמר הרב סידה, העם לא איתן. שינה אסטרטגיה. והמשיך לדבר על יהודה ושומרון. אבל בסיבוב, אפשר לבדוק כל המאמר. אפשר לקרוא את המציאות. אתה פה לא לבד. העם. העם אומר. לא אמרתי לא לעשות הפגנות ולא אוכל. אני שם לשקול את זה. אני אשכרה כל הזמן מבחיר. זה לא מזיק. כל הזמן. כל הזמן משדרים להם. הוא נותן לך רפורט. לא יודע, אין, כן. כל הזמן. עצור, למה עצור? הם חוטפים ביקורת. פעם קראתי סיפור. אחד יושב בגן שיבור. אם הכלב אתה בן, מגיע שוטר. אתה לא רואה את הכלב. אסור להיכנס לשוטר. נכנס לאחר. אתה צריך. אני לא הייתי שם. אני לא ראיתי את זה. זה באמת לא צריך. זה מפריע לכולם, זה טוב. מה זה דבר? אבל אתה עשו, לא מכורה. הוא לא מחכה שעשו את זה. אני מבין. אתמול ריחמת עליו. ואני במקום לקחת מזה מוסר, עוד אני חוזר על אותו דבר. הפעם אל תרחם. הפעם אני רוצה לשלם קנס, מוציא את הארנק. איך מקיימים מצוות תוכחה? לא להפיק לראות על השוטר. השוטר הוא אדם טוב, בסדר טוב. הוא בקושי בבית. הוא רוצה לאכול דרינק טבעי. אין לו שבת, אין לו יום. ועוד אתה רוצה לבקר אותי. זה לא חייב. לא חייב שיש יותר מה אתה רוצה. אני רוצה לא ראות. מפקד המשטרה. שמקבל הוראות. מפקד המשטרה. שמקבל הוראות. מראש הממשלה. מה אתה רוצה ממני? הוא לא יפר הוראות. השוטר. אחרת גמרנו. הוא לא מגיב, הוא קיבל הוראות. למה? לא יודע למה, זה לא הנושא שלנו. הוא לא בעסק. אלא יש לך טענות, הממשלה או ראש הממשלה. אבל אתה לא יודע את כל השיקולים של ראש הממשלה. אז חזרנו. אז מה, ראש הממשלה יעשה כל מה שהוא רוצה, גם אני צריך להאמין בו אמונת חכמים, כמו שאני מאמין ברב דוד כהן. מה אתה עושה? אתה יכול להחליף את ראש הממשלה, וזה נתן ראש הממשלה. ספר החינוך, למה צריך לציית למלך? אלא מה אתה מציע לא לציית? יברון דר לא מוסר. וכל האיש הישר בעיניו יעשה, כי אין מלך ישראל. נכון, המלך לפעמים עושה טעויות. אבל שלוש טעויות. אבל אתה תעשה 3 מיליון טעויות. זה צריך להיזהר.
אם מבקרים יותר מדי, הבן אדם כבר מאבד סבלנות. פעם ילדה קטנה, בת 5, ספר מכתב לראש הממשלה. תודה רבה, אתה טוב. זה ריגש אותו. זה הוסיף לו עוצמה וגבורה. אבל אם כל הזמן מבקרים, מבקרים. והמצב מסובך פה. לא רק אמרתי מילה מיותרת, פה. אתה חושב שבאמריקה אין טרור? הרבה יותר מפה. אתה חושב שבצרפת אין טרור? אתה חושב שגם אין טרור? בכל המדינות יש טרור. ערבי. גם בגרמניה יש טרור. חשבתי שאין, אמרו לי לא, אתה טרור. טוב, סליחה, גרמניה. זה לא פעד, עד היום הזה אף אחד לא מצא איזה תחבולה. אגב, מישהו כתב ספר שכן כל השיטות איך לוחמים נגד טרור. קראתי אותו לפני, לא זוכר, מי כתב את הספר? ראש הממשלה לתחבולה. זה היה בארצות הברית, היה סטודנט במדעי המדינה, לא זוכר. הוא כתב ספר על מלחמה בטרור. קראתי את כל הספר, וראיתי. זה לא פשוט, נלחם. אז אנא, לחזק כוחות הביטחון. לומר להם, יישר כוח כל הזמן, לחזק אותם, ותודה רבה, וכו' וכו'. ולא לבקר. פעם היה פה מפקד משטרה, בקיש לבקר. טוב. אז הוא גמר, לא עשו לי סיבה, הזמין אותי. אמרתי, אתה יודע, אתה בובי. המשחק בובי הוא שוטר אמיתי. שהוא חצי שוטר, חצי עובד. עוזר. אמרתי לו, אתה בובי. הוא בא. אי אפשר כל הזמן. לבקר אותי. אני רואה שמזמן לא היית ערבי. כנראה שכחת איך אתה מכיר את הפסיכולוגיה שלך. אתה יודע מה מוריד אותך, מה לא מוריד אותך. כל הזמן תלמיד ישיבה הוא אומר סברות מונסטופ. זה מה שאנחנו רוצים. אבל זה לא אומר, זה לפסוק. אתה צריך לקרוא הרבה מחקרים. על מלחמה בטרור. על מלחמה בטרור בארץ. אתה יכול לחלוק עליו. אבל בלי זה, איך אתה חלוק? כלומר, הרבים ככה, אלא. אתה בטוח, אתה יותר בטוח ממי שנוסע ברכב, אוקיי? אל תיסע ברכב. מה אתה רוצה? סך הכל, צריך למגר את הטרור לגמרי, זה בלתי אפשרי. אבל אפשר להוריד אותה לרמה מינימלית. שמעתם פעם שטרוריסט הרג ראש ממשלת ארצות הברית? לא, כן, אני. בוא טרוריסט, עוד ראש ממשלת ארצות הברית נהרג. שכחתי לו. לינקול. וגם במדינות אחרות רצחו ראשי ממשלות. לא לזלזל בטרור. לוחמים במדינת ישראל, לוחמים טוב מאוד. ולא אפשר יותר. איך קוראים להם? השופטים לא הצליחו להילחם נגד הטרור. והם שווים יותר ממנו. טוב, אתה בדור שלך כמובטח בדור הבא. למה אתה רוצה? מסרו את שמשון. שמשון אמר הבנתי. וגם שאול לא הצליח. וגם דוד לא הצליח. דוד הכניע את האורחים, את האויבים מסביב. מישהי הכימי הסופית, יש סולימן המפואר, המלך שלו.
שאנחנו יודעים. אבל קודם היה צריך שדוד יגמור עם המדינות מסביב. אז הוא גמר עם אנשים. כל זמן שיש ברכה מסביב, 1,300,000,000 ערבים, מוסלמים. כדאי להיזהר. זה 4,000,000,000. אחרי שנחסל 1,300,000,000 ערבים, או שיחזרו בתשובה. אנחנו תמיד ידינו פתוחה. והמשיח יעשה את זה. יהיה מאוד... לא לשאול את השאלה. הבנתי כלום. אתה שואל, אם אתה תפנה לחברי כנסת, זה יקדם את המצב. זה יקדם קצת את ה... אולי הם לא מודעים למה שקורה בשביל. אבל זה לא הנושא שלנו כאן. לא, אמרנו, לפנות, תמיד אפשר לפנות. יש הבדל בין לבקר. ולפנות, ולשאול, ולבקש, בנימוס, זה תמיד טוב. למשל, יום אחד אתה תהיה מורה. אז יהיה לך ילד שעושה שטויות. תזמין את האבא, הרי הבן שלך עושה שטויות. אז היא יגיד לך, ואתה אידיוט מנקה. ואתה לא יודע לך, איפה למדת? אתה רואה את ירושלים, עכשיו גודל. שטוק אידיוט. אתה צריך לומר לך. אני לא מצליח עם הבן שלי. אולי אתה יכול לעזור. הוא אוהב שפונים אליו. אבל תגיד אותו דבר בדיוק. אבל זה דרך תמיד אפשר לשמור אותך. שהיה פה בלגן. רוב מקום. הגיע חבר הכנסת בן גביר. מיד המשטרה התערבה בזה. ורצו שילך, והוא לא הלך, אני לא זוכר את הסיפור. מתי אתה יכול לשמור? לפעמים הם לא מודעים, אבל הם לא יישארו עד אמצע לשמור על השכונה שלהם. יש עוד שכונה. אמנם השכונה שלך היא הכי חשובה, אבל הם לא יודעים. לכן, לוחצים, עושים, זה עוד די. יש להם סדרי עדיפויות. זה לא, הם לא מתבטאים. הם סדרי עדיפויות, זה לא תמיד אתה מתבטא. אתה לא יודע מה נעשה. שוב חזרנו לבעיה של מסך, שנקרא אצל התלוזות, מסך. הבאה. לא לשאול את השאלה. האם זה מוסרי לחזב? לא יודע אם זה מוסרי. זה לא מציאות. אתה לא יכול לעשות את זה. במיוחד שבעזה יש גם ערבים טובים, והם סובלים. מ-10 ממה שאנחנו סובלים, מתעללים בהם, מצועקים. חתן, אסור לנגן בחתונה. זכר לקורבן הלאה. חתן ניגן בחתונה, נגנים, התקבלו, הרגו אותו בתקלה. הם סובלים סבל עצמו. והערבים מציקים לערבים, אוכלים ערבים. יש שאמרו, כשערבי הורג ערבי, מה אתה עושה? קניון, אתה טועה.
אתה גם צריך להציל ערבי, כי הערבי הורג. בסוף, הם גם יהרגו יהודי. הערבי הזה הוא טוב. אתה צריך להציל אותו. או שתגיד, אני עוזב את המקום הזה, אבל אתה אחראי. למה אתה לא דואג לו? למה אתה שפשף ידיים? בעיה. אז אתה לא יכול לפגוע סתם בערבי. אז יש, אתה קוראים לזה, סיכול ממוקד. זה מוסר. זה מה שעושה צה"ל. סיכול ממוקד. פעם מחבל ערבי התחבא בכנסייה הנוצרית בבית לחם. מה תעשה? מה, תיכנס שם לכנסייה? זה כזה צרה עולמית. צה"ל המציא מכשיר שם. יש כזה מנוף גבוה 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 גבוה. למעלה מצלמה. ונשק שלו. ורואים בדיוק מה שיש בחצר. ולמטה יש חייל שמסתכל, שאתם מצטפסים. רואה שהערבי הזה המחבל יוצא לחצר, כפתור, כל הרמטכ"לים בעולם וכל הצבאות התעלפו בזה. מה לא ממציאים בצה"ל? ממציאים איזה מטוס קטן, כיס, זבוב, אבל זבוב, שרואה את הכל. ממציאים נחש מלאכותי שעושה נכנס תחת הבית של המחבל וחוצץ. המציאו רובה שרואה שרובה בשביל הפינות. אתה בפינה, זז, יורים עליך. אז יש רובה בצורה כזאת. ואתה פה בפינה, רואה, יורה. מה לא ממציאים? לא יענו. הם המציאו איזה מטוס מביא טייס עליו, נכנס בחלון של הבית של המחבל, יורד במדרגות, רואה אותו, רואה אותו. הטכנולוגיה. אבל אתה לא יכול לעשות ממשק מצוות. זה מסופר. אני נחמה, אני נחמה נחמה, לא שאני משתמש. אבל פה אתה לא. צריך לומר איזה תג נפש. הבנתם, אחר כך הם יבואו, גם עכשיו הם אומרים, הרגתם ילדים, לא מאמין לי לך. טוב, כבר דיברנו הרבה, אז אנא למסור כל מה שאמרתי לראש הממשלה, ושייקח את זה בחשבון. נגיד לו, זה פקודה? אם לא, לא רוצה לומר. כי זה מגביר את האיום. אז הוא יגיד, כן, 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 למה לא אמרת את זה? טוב.